אוקיי. אז את השיעורים הקודמים, עוד בבית ספר, אנחנו סיימנו כשדיברנו על התריסריון. אמרנו שבתריסריון מתחיל פירוק של, מי זוכר של מה? שומנים, לא? נכון מאוד. בתריסריון צריך לפרק שומנים. ובתריסריון מתרחשים שני תהליכים. אחד, ניטרול החומצות שמגיעות מהקיבה. את ניטרול החומצות אנחנו מקבלים על ידי זה שהלבלב מפריש נטרן ביקרבונט לתריסריון. נטרן ביקרבונט הוא בסיס, והוא מנטרל את החומצות שהגיעו מהקיבה. פירוק השומנים הוא בעייתי משום שהשומנים לא מתמוססים במים, ולשם כך יש לנו מיץ מרה. מיצי המרה מופרשים מכיס המרה אל המעי, והם ממוססים את השומנים במים, ואז אנחנו יכולים לתקוף אותם על ידי אנזימים. אז עד המעי אנחנו כבר הספקנו לפרק את כל המזון, ואז מהאזור הזה מתחיל המעי הדק. המעי הדק הוא החלק שאותו אנחנו רואים כאן, okay? ובו מתחיל התהליך הבא של מערכת העיכול, וזה ספיגת המזון לזרם הדם. עכשיו, המזון המעוקל זז בתוך המעי הדק, ומתקדם קדימה לכיוון פי הטבעת, שזה הקצה של מערכת העיכול. בזמן הזה, המזון המעוקל, מולקולות המזון המעוקל, צריכות להיספג מהחלל של המעי הדק אל זרם הדם. זאת אומרת, המולקולות צריכות לעבור את דפנות המעי בתהליך דיפוזי, בפעפוע, מחלל המעי הדק אל זרם הדם. לשם כך אנחנו צריכים המון שטח פנים שיתאים לספיגה. העיקרון המוביל אותנו כאן הוא יחס שטח פנים כמה שיותר גדול, כי המזון המעוקל יספג דרך שטח הפנים אל הדם. כדי להגדיל את שטח הפנים, אנחנו יוצרים מעי מאוד ארוך. אורך המעי הדק הוא בין 7-9 מטר, וההתארכות הזאת מגדילה את שטח הפנים. בנוסף לזה, אם נסתכל על הדופן של המעי, אנחנו נראה שהדופן של המעי עשויה מכפלים. אתם רואים כאן? הכפלים האלה נקראים הסיסים, והכפלים האלה מגדילים עוד יותר את שטח הפנים. ככה שיש לנו שטח פנים מאוד מאוד גדול של המעי. בתוך כל אחד מהסיסים האלה, הנה אנחנו רואים כאן שלושה הסיסים, בתוך הסיסים האלה נמצאים כלי דם. המזון נספג מחלל המעי דרך התאים של הסיסים אל כלי הדם. כלי הדם האלה מקיפים, זאת אומרת, הם מקיפים את הסיסים מהצד הפנימי שלהם. אנחנו רואים, מצוינים לנו כלי הדם בצבע כחול ואדום, ומולקולות המזון, החד סוכרים, חומצות האמינו, חומצות השומן, נספגות דרך התאים של דופן המעי אל הדם. עכשיו שימו לב, מכמה שכבות של תאים עשוי כל אחד מהסיסים האלה? כמה שכבות של תאים אנחנו רואים כאן? שכבה אחת, לא? שכבה אחת, נכון מאוד. איזה יתרון זה נותן לנו שהשכבה של הסיסים זו שכבה אחת? מה זה נותן לנו? ספיגה מהירה, לא? נכון מאוד. הספיגה תהיה קלה יותר, מכיוון שמולקולות המזון צריכות לעבור בדיפוזיה רק שכבה אחת. אז שטח הפנים הגדול של המעי ניתן לו כרגע על ידי האורך הארוך שלו, 9 מטר, ועל ידי הסיסים.
עכשיו, אם נסתכל על אחד מהתאים האלה, כן, ניקח את אחד מהתאים האלה ונגדיל אותו, אנחנו נראה שכל אחד מהתאים האלה גם הוא עשוי מכפלים, מיקרוסקופים. זאת אומרת שכל אחד מהתאים האלה מכיל עוד כפלים מיקרוסקופים. מה זה נותן לנו? עוד שטח מגע. נכון מאוד. אם כל אחד מהתאים האלה עשוי מעוד כפלים מיקרוסקופים, אלה נקראים סיסונים בעברית. הסיסים זה השכבה הזאת, והסיסונים זה הסיסים הקטנים של כל אחד מהתאים, וזה נותן לנו עוד שטח פנים למעבר של מולקולות מזון. יפה. אז בשלוש דרכים יש לנו הגדלה של שטח הפנים. אורך 7-9 מטר, סיסים, וכל אחד מהתאים מכיל גם סיסונים, ושטח הפנים מאוד מאוד גדול. הדם נמצא בצד הזה, yeah? דם בחלק הזה, יש כלי דם שעוברים, והמזון נספג מחלל המעי, דרך הדופן של התאים האלה, ומהתאים האלה אל זרם הדם. זה מה שאנחנו צריכים לדעת על הנושא של המעי הדק. בסדר? עכשיו אני כתבתי את כל זה, ואני אעלה לכם את זה. כל מה שאמרתי כתבתי לכם, ואני אעלה את זה לקלאסרום, שיהיה לכם את זה גם כן כתוב. ילדים שכותבים מחברת יכולים פשוט להדפיס את זה, ולהצמיד את זה למחברת שלהם. אז אחרי 7-9 מטר, אנחנו סיימנו את המעי הדק. הנה זה הקצה של המעי הדק. עכשיו אני רוצה להבהיר לכם משהו, כשהמזון זז בתוך הצינור הזה, כדי שהוא יזוז, צריך שהוא יהיה עם המון מים, שהוא יהיה רטוב, אחרת הוא יהיה תקוע. מערכת העיכול שלנו מפרישה מים גם בקיבה וגם במעי, מפרישה מים אל המזון, כדי שהוא יהיה נוזלי ויצליח לזוז. עכשיו, מדובר בכמויות מאוד גדולות של מים. בקצה המעי הדק כבר אין לנו יותר חומרי מזון. מה שנשאר כאן בקצה המעי הדק, זה שאריות של מזון שכבר אי אפשר לספוג אותם, כי הן לא מתקלות, לדוגמה תאית, צלולוז, חומר שאנחנו, רב סוכר שאנחנו לא יכולים לעכל אותו, והשאריות האלה נמצאות עם המון המון מים. עכשיו, אנחנו רוצים להיפטר מהשאריות, אבל אנחנו לא רוצים לאבד את המים. אתם הבנתם את הרעיון כאן? יש לנו מרק. מרק של פסולת שאנחנו לא רוצים אותו, אבל אנחנו כן רוצים את המים שלו. ואז יש לנו בעיה. אם אנחנו נפלוט את השאריות האלה עם כל המים, אנחנו נמות מהתייבשות. לכן, שאריות המזון האלה נכנסות אל החלק האחרון של המעיים, והחלק הזה נקרא המעי הגס. המעי הגס, זה הצינור הזה, הוא לא ארוך במיוחד, אוקיי? אבל הוא הסוף של מערכת העיכול, שאריות המזון נכנסות מכאן, והן מתחילות לזרום במעי הגס. כל הזמן שהמרק הזה זז בתוך המעי הגס, אנחנו סופגים את המים חזרה לדם. דרך הדופן של המעי הגס, סופגים מים חזרה לדם. עכשיו, ההתקדמות הזאת היא איטית. אנחנו לא רוצים שזה יזוז מהר. כי מה יקרה אם זה יזוז מהר? המזון בפנים? אולי לא נספוג את כל המים? נכון, ואז הצואה תצא עם המון מים. זה נקרא שלשול. כשהצואה יוצאת עם כמויות אדירות של מים, זה נקרא שלשול. למה היא יוצאת עם כמויות גדולות של מים? כי בלילת המזון הזאת, כן, אם אני אצייר את העיגול, נגיד שזה המזון,
אוקיי? בלילת המזון הזאת, אם היא תזוז נורא מהר, היא תצא עם המון מים. אבל ככל שבלילת המזון הזאת מתקדמת, נשאר פחות ופחות מים, המים מתחילים להיספג, ואז מה שנשאר זה רק הפסולת המוצקה, וזו נקראת צואה. הפסולת המוצקה מצטברת במעי הישר, זה נקרא המעי הישר, זה הסוף, ואז היא יוצרת לחץ על הדפנות של המעי הישר, והמוח גורם לנו להרגיש את הכאב הזה של הלחץ, ואנחנו הולכים לשירותים ומשחררים את השאריות האלה. אבל הן צריכות להיות עם כמה שפחות מים. אוקיי? יפה. עכשיו, חוץ ממים, יש עוד משהו שהמערכת סופגת, שלא ספגה קודם, כי חוץ ממים יש גם מלחים. ולכן, בזמן התנועה של הצואה במעי הגס, גם מלחים נספגים חזרה אל זרם הדם. מי שסובל משלשול נורא חזק במשך זמן, גם מאבד מים וגם מאבד מלחים. ומלחים אסור לנו לאבד כל כך, מכיוון שאיבוד גדול של נטרן והשלגן, שזה המלחים, יגרום לפגיעה במערכת העצבים. Okay? זו אחת הסכנות של שלשולים נורא חזקים, איבוד התייבשות ואיבוד של מלחים. עכשיו שימו לב שהמערכת פתוחה אל הצד החיצוני. אתם רואים? באזור הזה, זה הרקטום, פי הטבעת, המערכת פתוחה לצד החיצוני. ואני אומר שיש כאן בעיה בזה שהמערכת היא פתוחה מאוד לצד החיצוני. מה הבעיה? מי יכול לנחש? שאולי חיידקים ייכנסו לגוף. נכון מאוד. שחיידקים ופטריות מיקרוסקופיות, כן, חד תאים, יכולים להיכנס אל תוך המעי וליישב אותו. והחיידקים האלה שיישבו את דופן המעי יגרמו לתגובה דלקתית קשה, ואז אנחנו נתחיל לשלשל כי המזון ינוע כאן הרבה יותר מהר. מסביב למעי הגס יש שרירים, והשרירים האלה כשהם מתכווצים הם מניעים את המזון בתוך המעי. חיידקים שמתיישבים על הדופן של המעי יכולים לגרום לתגובה דלקתית, ואז השרירים האלה יניעו את המזון יותר מהר, ילחצו חזק על המעי, אנחנו נקבל כאבי בטן ושלשולים. הפתרון לזה הוא חיידקים ידידותיים. אנטיביוטיקה, לא? לא. הפתרון לזה, הטבעי, הוא חיידקים ידידותיים ממשפחת הלקטובצילוסים, חיידקים שגם נמצאים במוצרי חלב. הלקטובצילוסים האלה, אני אסמן אותם בצבע ירוק כדי לראות שהם ידידותיים כאילו, הלקטובצילוסים האלה מיישבים את דופן המעי ומכסים את כל דופן המעי, לקטובצילוסים, יש גם קולי, יש כל מיני חיידקים ידידותיים שמיישבים את דופן המעי. איך העובדה שחיידקים ידידותיים מיישבים את דופן המעי מועילה לנו בפני חדירה של חיידקים לא ידידותיים? איך זה מועיל? כי אין להם מקום להתיישב במעי. נכון מאוד, נכון מאוד. אם יושבים בשטח מסוים חיידקים או יצורים שהם ידידותיים לך, שהם טובים לך, אין מקום לאחרים לבוא ולהתיישב בשטח הזה. אוקיי? הם מהווים תחרות. והלקטובצילוסים האלה עושים עוד דבר בשבילנו. חוץ מזה שהם מגנים עלינו מפני התיישבות של חיידקים זרים, הם גם מייצרים עבורנו כמויות קטנות של ויטמין K וB12.
לא כמויות שאנחנו יכולים להסתמך עליהן. העיקר שאנחנו מסתמכים על החיידקים האלה, זה שהם שמה. מה אנחנו נותנים להם בתמורה ללקטובצילוסים? עוד אוכל. אוכל. אוכל, טמפרטורה של 37 מעלות, שזה אופטימלי לאנזימים שלהם, מים, מקום להתיישב, אנחנו קרקע פוריה בשבילם, אנחנו עוזרים להם והם עוזרים לנו. נפסה גם מערכת, יש דבר כזה, אני לא בטוח קוראים לזה. כן, כן, תגיד את השם, אתה זוכר? המערכת יחסי גומלין? מערכת יחסי גומלין סימביוטית. סימביוטית שבה שנינו מרוויחים, גם הם וגם אנחנו. שנינו מרוויחים ממערכת היחסים הזאת. נכון מאוד. עכשיו, מה רציתי עוד לומר? לקטובצילוסים. מאיפה הם באים, הלקטו, לקטו, תנסו לפי השם. לקטו. זה לקטוז, לקטוז, לא? לקטו, לצ'ה. לצ'ה, הם באים ממוצרי חלב, נכון? מה אתם קוראים על המעדנים שלכם? דנונה ביו פרו. כשאומרים לכם משהו שהוא ביו פרו, הוא מכיל לקטובצילוסים, שהם החיידקים הידידותיים של המעי. יש? עכשיו אתם תגידו לי, בן אדם חולה בדלקת גרון חמורה, והוא צריך לקחת אנטיביוטיקה במשך שבוע. אנטיביוטיקה הורגת חיידקים. האיש לוקח את האנטיביוטיקה במשך שבוע, דלקת הגרון נעלמת, ואחרי שהוא מסיים את האנטיביוטיקה, תוך יומיים שלוש יש לו כאבי בטן ושלשולים. מי יכול לנחש למה? אולי כי האנטיביוטיקה שלו כאילו התחילה להתיישב למטה. אוקיי, ולמה היא הרגעת החיידקים. היא הרגעת בדיוק, היא התחילה להתיישב. אוקיי, את מי ירגה? מי שאמר ירגה? את החיידקים הטובים גם. נכון מאוד. תופסים את המקום. אנטיביוטיקה מסיבית. הורגת את החיידקי המעי הטבעיים שלנו, גם של בעלי החיים שלנו, זה יכול לקרות גם לכלבים שלכם, ואז אם האוכלוסייה של החיידקים הטבעיים שלנו מתה, המעי שלנו משמש קרקע פוריה להתיישבות של פטריות וחיידקים מזיקים. נכון? ובתקופה הזאת שהם מתיישבים חיידקים ופטריות מזיקות, יש שלשולים. מה הפתרון? לאכול מוצרי חלב. יש שלושה סוגי פתרונות, איך שאמר פעם הווטרינר שלי, כשאותה תופעה הייתה לכלבה שלי, היא קיבלה אנטיביוטיקה במשך הרבה זמן, הייתה מסיימת את האנטיביוטיקה, שלושה ימים מתחילים שלשולים. יש שלושה פתרונות. אחד, הפתרון של הכי עניים, זה לא לעשות כלום. אתה לא עושה כלום, היא נדבקת לאט לאט בחיידקים טובים ממך ומהמשפחה, ולאט לאט החיידקים הטובים משתלטים על השטח הזה, כי הם מותאמים לחיות בתנאי המעי שלנו. פתרון שני, לשתות דנונה ביופרו. בתוך זה יש לקטובצילוסים. הפתרון היותר יקר, זה לקחת כדורים של פרוביוטיקה. מה יש בתוך הקפסולות האלה של הפרוביוטיקה? יש בתוכה חיידקים, לקטובצילוסים, במצב תרדמת. מסביב לכל לקטובצילוס יש קפסולה קשה, שמגנה עליו מפני מערכת העיכול שלנו. ואז כשהחיידק הזה, קוראים לזה נבג עכשיו, החיידק במצב נבג, מגיע עד למעי, הנבג נפתח והוא מתחיל ליישב, ולהתרבות וליישב את המעי שלה. אוקיי, אז בואו נסכם את זה. מה היה התפקיד של המעי הגס? להוציא את המים. לספוג את המים, לספוג מלחים. נכון מאוד. לספוג את המים, לספוג את המלחים, ולמדנו גם על החיידקים הידידותיים שיושבים עליו, ועוזרים לנו להגן עלינו מפני פלישה של חיידקים זרים. עכשיו, אני סיימתי כאן את המעי הגס. זה כל מה שצריך לדעת עליו. יש עוד דבר אחד שעליו לא דיברתי,
וזה, האיבר הזה, מה זה? זה הלבלב, לא? לא, זה הכבד. נכון. רגע, אני לא רואה על מה אתה מצביע. הנה, אני אעשה את החץ בצורה... שנייה, אני אמחק את הכל ואני אעשה את החץ. זה הכבד, רגע. בירוק זה הכבד. זה. זה הכבד, נכון. מה זה כאן, הירוק הקטן הזה? זה הכיסמה. נכון מאוד. מה זה? זה הלבלב. זה הלבלב, נכון מאוד. עכשיו, מה התפקיד של הכבד? אתם זוכרים שאמרנו שהדם נספג, סליחה, המזון נספג בדם במעי הדק, נכון? עכשיו, המעי הדק סופג את המזון לזרם הדם. עכשיו, הדם הזה לא מתחיל לזרום ישר לכל הגוף. כל הדם שיוצא מהמעי הדק הוא דם עשיר במזון או עני במזון? דם שיוצא מהמעי הדק. עשיר במזון. עשיר במזון. לפני שהדם הזה עובר לכל הגוף, הדם הזה זורם אל הכבד. כל הדם שיוצא מהמעי הדק קודם כל זורם אל הכבד. הכבד הוא כמו צ'ק פוינט, תחנת בדיקה. לפני שאתם נכנסים לארץ אחרת בחול, אתם עוברים איזשהו צ'ק פוינט, נכון? יש איזה פקח טיסה, פקח מעברים שבודק שהשם שלכם לא מופיע ברשימת הטרוריסטים, ושואל אתכם מה באתם לעשות וכל זה. עכשיו תזכרו, אנחנו הכנסנו מולקולות קטנות מהמזון לדם. צריך עכשיו לבדוק איך הדם הזה מגיע, לפני שאני משחרר אותו לגוף. הכבד עושה את הבדיקה הזאת. הוא עובר על המולקולות שנכנסות, ובודק האם אלה מולקולות שאפשר להמשיך איתם הלאה. לדוגמה, אם זה רעל, הכבד מנסה לנטרל אותו. אם הוא מצליח לנטרל אותו, אז הכל בסדר. אם הוא לא מצליח לנטרל אותו, אז אנחנו נהיה מורעלים. אוקיי? אז אנחנו נקבל הרעלה. יש מולקולות שהכבד לא ידע לנטרל. ציאניד לדוגמה, הוא לא ידע לנטרל. וזה יעבור הלאה ויהרוג אותנו. הכבד לדוגמה מכיר עוד רעל, שאותו הוא יודע לנטרל. אלכוהול. הדם שמגיע מהמעיים לכבד, אם הוא עם אלכוהול, הכבד ינסה עכשיו לנטרל את האלכוהול הזה. אז למה בכל זאת האלכוהול מגיע בסופו של דבר למוח, אם הכבד מנטרל את האלכוהול הזה? כי הוא לא תמיד מצליח. כי הקפסיטי שלו, יכולת העבודה שלו היא מוגבלת. אוקיי? ואם אתה מציף את הדם שלך באלכוהול, הכבד ינטרל חלק, וחלק הוא לא יכול עכשיו לנטרל, ואז הוא משחרר את זה לזרם הדם, וזה מגיע למוח, וגורם לשחרות. אבל תזכרו שהדם הזה ימשיך להסתובב בכל הגוף, והוא שוב יגיע לכבד. ולאט לאט בסירקולציה הזאת, הכבד ינטרל לאט לאט את כל האלכוהול, והשחרות תעבור. אבל ייגרם נזק לכבד. אוקיי? סמים. הכבד אמור לנטרל סמים גם. אם זה סם שלקחו דרך הפה, שהגיע למעי ונספג בדם, הכבד אמור לנטרל את הסם הזה. אם הסם הזה הוא בכמות גדולה, הכבד לא ידע לנטרל אותו, או לא יצליח לנטרל את כולו, וזה יעבור לזרם הדם ויגיע למוח. הכבד אפילו יכול לנטרל תרופות. גם את האנטיביוטיקה הכבד מנטרל. אוקיי? הוא סופג חלק, מנטרל את זה, וחלק משחרר, כי הוא לא יכול לעשות הכל במכה. יפה, אז אמרנו לכבד, יש את התפקיד של לנטרל חומרים רעילים שמגיעים מזרם הדם. התפקיד השני של הכבד הוא מייצר מצמרה. אוקיי? התפקיד השלישי של הכבד, בואו נגיד שאכלתם עכשיו שוקולד, מכיל המון חד סוכרים, נכון? עכשיו, אתם לא צריכים את כל החד סוכרים האלה כרגע לשם אנרגיה, מה אתם תעשו עם עודף החד סוכרים האלה? להחסר אותם במקום כלשהו. נכון. החד סוכרים האלה
נגיד אני לוקח, מקבל עכשיו כמות גדולה של גלוקוז, okay. קיבלתי כמות גדולה של גלוקוז, אני לא צריך את כל הגלוקוז כרגע, אבל אני לא רוצה להיפטר אז מזה. אז הוא רוצה את המאגרי גלוקוז, לא? נכון, אז הכבד הופך את הגלוקוז לרב סוכר. רב הסוכר שנאגר בכבד נקרא גליקוגן. אוקיי? הגלוקוז נאגר בצורה של גליקוגן בכבד, והגליקוגן הזה זה רב סוכר. ואם נגיד אני לא יוכל עד הערב, אז עכשיו אני יכול להתחיל לפרק גליקוגן כדי לקבל גלוקוז חזרה. אז הכבד משחק את המשחק הזה. הופך גלוקוז לגליקוגן כשיש עודף, הופך גליקוגן לגלוקוז כשיש חוסר. אוקיי? אחרי ארוחה, מה קורה למאגר הגליקוגן שלכם? גדל או קטן אחרי אוכל? הוא גדל. אחרי אוכל. אחרי גדל, אוכל. נכון. אתה אכלת, הוספת לעצמך הרבה גלוקוז, ועכשיו מאגר הגליקוגן שלך גדל בכבד. כי אתה אוגר את זה. עכשיו, אתה לא אוכל נגיד 3-4 שעות, מה קורה למאגר הגליקוגן? הוא קטן. קטן, נכון. מי הרב סוכר, גלוקוז או גליקוגן? גליקוגן. נכון. זוכרים שבצמחים היה רב סוכר בשם המילן? אז פה הרב סוכר הוא גליקוגן, והכבד מייצר אותו. הוא אוגר גליקוגן, הוא מפרק גליקוגן ומשחרר אותו חזרה לזרם הדם. התפקיד הנוסף של הכבד הוא לנטרל, קודם כל לנטרל רעלים, ראינו, כן? אבל הכבד לא רק מנטרל רעלים שבאים עם המזון, הכבד גם מנטרל רעלים שאנחנו מייצרים. הגוף שלנו מייצר כל הזמן רעלים כמו אמוניה, כמו בילורובין, והכבד מנטרל את זה. ודבר נוסף שעושה הכבד, הוא מטפל בכל התאים שמתו. התאים שלנו מתים כל הזמן, והם נשברים, תא שמת נשבר ונהרס, החלבונים שלו מתפזרים, והכבד מקבל עם הדם את כל החלקים של התאים שמתו, והוא מפרק את החלבונים שלהם לחומצות אמינו, ואז עם החומצות אמינו האלה אתה יכול לבנות חלבונים חדשים. אז הכבד גם יודע לבנות חלבונים חדשים ולפרק חלבונים של תאים שסיימו את חייהם. עד כאן זה ברור? יפה. זה כל מה שהיה חסר לכם לקראת הבחינה. אני כתבתי את כל זה, אני גם אעלה לכם את הווידאו שעשינו עכשיו, ואני גם אעלה לכם את זה את הסיכומים של השיעורים האלה לקלאסרום. רשום במצגת גם על הכבד? כן, כן. זה לא מצגת, זה דף וורד שהדפסתי. בסדר? דף וורד שהדפסתי עם התמונות. אוקיי, זה הכל. אם אין לכם שאלות, אז אני משחרר אתכם עכשיו. ביי, חנן, יום טוב. יום טוב, ביי. הכל בקלאסרום, נכון? עכשיו זה עולה לקלאסרום, כן. ביי ביי.